ערות מכאן, מקום לשירה, ואנוכי. דורית וייסמן, פותחים פינת שירה. ואם תשאלו מה הקשר בין כובע הרחצה ומשקפת זכייה לשירה, זה בדיוק כמו הקשר הלא ברור, הכרחי, של השירה לחיים. שירה היא החיים, שירה היא משעשעת, מעשירה, מעציבה, מגוונת, מעניינת, תוססת, מסעירה, בוטה, מתיחה, מעוררת מחשבה, מסעירה, מחיה. שירה, נשמח שתצפו.